ישר ללב. וכעת סיפורים מרתקים של שלושה יוצרים. כל אחד מהם יחשוף מיד סיפור שלא גילה מעולם. והפעם אנחנו מארחים שלושה שלמדו על רגע מכונן בחיים, כשאתה הופך לראש ולא לזנב. שלמה בוחבוט, ראש עיריית מעלות תרשיחא, נזכר בפיגוע במעלות ששמע ברדיו, וכל הגוף התחיל לרעוד. גיל לבנה, ראש מועצת שוהם, נזכר ביום הבחירה לרשות המועצה, כרגע המטלטל בחייו. אלי שבירו מספר על רגע הבחירה בתפקיד כראש עיריית אריאל, אחרי ראש העיר המיתולוגי, וגם מתוודא על צלילה. שלום לכם. אני רוצה לספר לכם על אירוע מאוד טראומטי שקרה לי שנסעתי ברכב, וכששמעתי איזה דבר מאוד מאוד בעייתי, לא הצלחתי לעצור את הרכב כי רציתי לחזור בחזרה למעלות. הרגליים שלי רעדו, ועד שהצלחתי לקח הרבה מאוד זמן. כשהייתי במחלקה סוציאלית וראיתי את כל הפוליטיקה, מפאי ההיסטורית, מפדל. אגב, אני לא יודע אם אתה יודע או הציבור יודע, שהייתה תקופה שלא היו בחירות ברשויות מקומיות בפריפריה. פשוט המפלגות היו מתכנסות בתל אביב ומחליטים לחלק את הרשויות ביניהם. אתה תהיה במעלות, השני אתה מפדל, תהיה בבית שן. אתה פועלי אגודת ישראל, תהיה במעלה יוסף. כל אחד נתנו לו את התפקיד שלו. ואני לא החזקתי מעמד הרבה במחלקה הסוציאלית. אני בשנות, התחלתי ב-63, בשנות 71 אני עזבתי. למה עזבתי? כי מאסתי בפוליטיקה המקומית. ראיתי איך ממש המנהיגות המקומית הייתה מנהיגות מאוד קטנה, מאוד שהיה אכפת לה רק מעצמה ולא מהציבור. ואני עזבתי, אבל אמרתי, אני בסופו של דבר, אני רוצה להיות ראש המועצה המקומית כשאני אהיה יותר גדול. ואם עזבתי בשנת 72, ב-1976, להזכיר לצופים שב-1974 היה רצח במעלות, שקבוצת מחבלים חדרה למעלות ורצחה 22 ילדים שהגיעו, היו אורחים שלנו מצפת. אני מאוד זוכר את זה. אני לא הייתי ממלא מקום ראש המועצה, לא בשכר, רק בתואר. אני זוכר כשלא ישנתי באותו לילה במעלות, ישנתי בחיפה. הייתי צריך לנסוע מוקדם לתל אביב, ועדפתי ממש להתקרב לתל אביב. בשבע בבוקר נסעתי ברכב שלי, פתאום אני מדליק את הרדיו ואני שומע שלמעלות חדרה קבוצת מחבלים, שלושה מחבלים חדרו לבית ספר, לא אמרו איזה בית ספר. אני לא הצלחתי לעצור את הרכב, אני פשוט מאוד רעדתי והרגל שלי לא הצליחה לעצור את הברקס. למה? קודם כל פחדתי. תראה, לצערנו הרב, כשאתה שומע דבר כזה שקורה בעיר, מה אתה עושה? אתה דבר ראשון, אתה הולך להתקשר למשפחה. ובאותן תקופות ברכב לא היה אפילו מכשיר קשר, לא היה פלאפון, ואני פחדתי שהילדים שלי בתוך בני ערובה. ומיד עשיתי סיבוב, התחלתי לחזור למעלות. כשחזרתי למעלות ראיתי עיר כמו מחנה צבאי, סגורה ומסוגרת. בקושי נתנו לי להיכנס לעיר הזאת, והיה יום מאוד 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 קשה. אבל אני יכול להגיד, עם כל הכאב, זה אירוע שנתן סתירה חזקה מאוד לאנשי המקום, לבני המקום. מה זה סתירה? שפתאום הרגשת שהחברה מאוד חלשה. הצבא היה חייב לשים כמעט בכל בלוק חייל, כי אנשים פחדו לישון בלילות בבתים.
היו הרבה מאוד שומרים, הרבה קצינים שהתנדבו. העיר הייתה במצב קטסטרופלי מבחינת פחד, כי באותה תקופה לא היה גדר מערכת בצפון, וקבוצת מחבלים יכולה לחדור, ואנחנו, כמה חבר'ה, יותר מאוחר, ב-1976, אני נבחרתי להיות ראש המועצה המקומית, ומאז, ללא הפסקה עד עצם היום הזה. קודם כל, כתבתי ספר. קוראים לספר להיות ראש עיר. אני פעם הייתי אצל הממונה למחוז, והוא אמר לי, שלמה, אתה ראש עיר ותיק. אתה תהיה פושע אם לא תשב, ותשאיר לראשי הרשויות אחריך, אלה שנבחרים בכל הארץ, תשאיר להם ספר, הוא לא צריך להיות אקדמי, לא קשה, איך אתה מנהל את העיר. ובאמת, כתבתי ספר שכמעט נמצא בכל רשות מקומית. אני כל ראש עיר חדש, נתתי לו את הספר הזה, ומי שרוצה להיות ראש עיר, הוא צריך לקרוא את הספר. גם אזרח צריך לקרוא את הספר, מדוע? שם אתה יכול לראות מה התפקיד של ראש עיר, ומה ראש עיר צריך לעשות, איך ראש עיר צריך להתנהג, בכל המובנים. תראה, אני בעצם אותו ילד קטן, שהגיע לקיבוץ עין הנציב, גדל, צמח, היה מזכיר מחלקה סוציאלית. אחרי זה נבחר להיות ראש המועצה המקומית. אחרי זה בשנות ה-90 נבחר להיות חבר כנסת. הייתה לי הזכות להיות עם יצחק רבין, זיכרונו לברכה, באחד הכנסות הכי יפות שהיו למדינת ישראל. כנסת שפויה, ששם אישרנו את הסכמי אוסלו, וכולנו היינו בברקיה השמיני. אחרי זה עזבתי את הכנסת. אני חושב שאני אחד האנשים שבסוף הקדנציה עלה לדוכן ואמר, אני מבקש את סליחתכם, אני לא רוצה להיות חבר כנסת, כי מרגע שהתקבלה החלטה או חוקקו חוק שראש עיר לא יכול להיות חבר כנסת, אני חוזר לעיר. חזרתי לעיר. לפני 5 שנים נבחרתי ליושב ראש מרכז השלטון המקומי, ולכל הדעות אני עשיתי מהפכה במרכז השלטון המקומי, כי בכל זאת הציבור לא תמיד ידע מה זה שלטון מקומי ומה התפקיד שלו. הוא בעצם שלטון מקומי, הוא מייצג כל אזרח מדינת ישראל, הוא מייצג 8 מיליון תושבים. סיפור אחד שאף פעם לא סיפרת. אחד החלומות שלי זה לעסוק במיגור העוני בישראל. אני חושב שכל תושב במדינה שלנו צריך להתבייש. כל בוקר כשהוא מסתכל בראי ואומר, איך אפשר שמדינה כל כך חכמה, יש בה כל כך טכנולוגיה מתקדמת, יש בה חברות נהדרות, אנשים עם ציונות, עם אהבת הארץ, מעל 1,800,000 אנשים עניים. ומי העניים? חלק מהם זה לא אנשים מסכנים, הזוגות צעירים. אותו מעמד ביניים שאנחנו מדברים עליו, הוא כבר ירד והפך להיות עני. רמת השכר היא לא רמה, יש קוטביות במדינה הזאת. אתה יודע מה? כקיבוצניק לשעבר, כשאני זוכר שהלכנו עם אותם בגדים, כולם הלכו. הלכו עם מכנס חקי, חולצת תכלת, סנדלים, והיינו מבסוטים, לא היה עוני בארץ הזאת. ותראה מה הולך להיות. לכן זה החלום, אחד החלומות שלי, שמה שנשאר לי בפוליטיקה הישראלית, זה באמת לצאת למלחמה ביחד עם אנשים למיגור העוני בישראל. סיפור אחד שממש מעטים יודעים עליך. לא יודע להגיד... אני, אולי לא כל כך אנשים לא כל כך יודעים את כל התחביבים שלי, את הדברים שאני אוהב. אשתי צוללת יחד איתי. זאת אומרת, יש פה חיבור משפחתי באובי, ולכן אתה יכול לעשות את זה. טסנו למקסיקו. טסנו למקסיקו, היינו באזור של קנקון, פלאיה דל קרמן, ונכנסנו לתוך היער. אנחנו נוסעים לתוך היער ברכב 4x4. ואנחנו מגיעים לאיזושהי בריכת מים
שהגודל שלה בסך הכל, הקוטר שלה בסך הכל בין 10-15 מטר. אנחנו עולים על ציוד צלילה ואנחנו יורדים למטה, וזה פשוט מדהים. מערות נטיפים, מים מתוקים, בלב היער, זה מערות שאתה יכול להמשיך שם קילומטרים פנימה. אבל אתה, מאחר ואנחנו חדשים, אנחנו לא רגילים בצלילת מערות, אז אתה יורד עם מדריך, אתה עושה צלילה, יש לי סרטון מדהים משם, כי לכל מקום שאני הולך, אני לוקח מצלמת וידאו ואני מצלם מתחת למים, וזה פשוט, אתם צריכים לתפוס מים מתוקים ומים צלולים לגמרי. זה כמו שאתה מרחף בתוך מערת נטיפים, כשיש נטיפים ויש זקיפים, וזה פשוט מדהים. אני חושב שזאת הייתה הצלילה בין הצלילות היפות ביותר שהיו לי, אבל הצלילה עם צבעים יפים ומעניינת, סיני, אין יותר מזה. מה הסיפור שאף אחד לא יודע עליך? משהו שאף אחד לא יודע עליי? וואו. אני לא יודע, הם לא יודעים עליי, אבל אני אדם מאוד רגשן. אני אדם שמאוד לוקח ללב. אני אדם שלא מרפא מסיטואציות שאני התמודדתי איתם, שאני מתמודד איתם. למשל, תשמע, תוקף התפקיד בדרך כלל פונים אליך תושבים במצבים שבהם לא ניתן היה לתת מענה במסגרת האפשר, אני אומר, בין אם זה על ידי מחלקה כזו או אחרת, בין אם זה מאחד מבתי הספר שלנו. ופונים אליי לראות אולי אני יכול להתערב ובכל זאת להפעיל איזשהו סמכות או השפעה וכן להשיג את הבקשה, לענות לבקשה. ואני נכנס לדילמה, כי מצד אחד אני מבין שהתשובות או החלטות שניתנו הן החלטות שהיה נכון לתת אותן. מצד שני אני גם מבין את המצוקה ואת המשמעות מבחינת אותם הורים, איתם תושבים, זה תלוי מה העניין. אני אומר, ולאזן בין הצדדים הללו, אלה דילמות שלוקחות אותי. אני אומר, מעל כל נושא, מעל כל תכנון, אתגר, אלה דילמות שהכי הכי משפיעות עליי ו... ממש יש לי בעיצומו של משבר.